חשד לתקיפות מיניות ואונס של תלמידות מצד נער בן 15, מטרידים בימים אלה לא מעט הורים ותלמידים בשניים מבתי הספר היוקרתיים בתל אביב. אנחנו בשוק כמובן, מדובר באירוע קשה. מספר שעדיין לא ידוע של נערות שנפגעו, הורים שהסיוט הכי גרוע שלהם, פגיעה בילדים, מתממש, וקהילות שנמצאות כרגע באלם. זה החל בתלונה שהוגשה לפני כשבועיים במשטרה. על פי החשד, אותו הנער היום בכיתה י' תקף מיני צעירה בת גילו שלומדת בבית ספר אחר במהלך מסיבה שהתקיימה באחד הערבים וכאשר היא במצב של שכרות. לאחר שהחקירה נפתחה, התברר כי אותו הנער היה מעורב באירוע נוסף חמור עוד יותר שהתרחש בקיץ האחרון. אז על פי החשד, אותו צעיר אנס נערה אחרת שאיתה למד בבית ספר אחר. אני לא יכול להרחיב כלום כי זה בחקירה. אני יכול להגיד בוודאות שזה לא קרה בבית הספר בשום פנים ואופן. אז נכון, המקרים לא התרחשו בשטחי בתי הספר, אך למרות זאת אף אחד מאנשי החינוך לא טרח להתקן את ההורים או התלמידים במקרים החמורים לכאורה, והם גילו זאת רק לאחר חשיפת הפרשה ברדיו 103 FM. אני מרגיש חרה. הרגש נורא, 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 נורא. כי יש חשש שנפגעה תלמידה, שהיא תלמידה שלי, אני לא יכול להרגיש טוב עם זה. מנהל בית הספר שבו לומדת הילדה שנאנסה שלח היום מכתב להורים וכתב כי בית הספר התארגן לטפל בדרך רגישה, מכילה, מחבקת וקשובה לאירוע שהתרחש מחוץ לבית הספר, אך נכנס לכאן בדרך הטבע. אנחנו מסתייעים בשירות הפסיכולוגי ובמרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית. יש חשש כרגע ממה שאנחנו שומעים שמדובר ביותר מ2-3 נערות. היום כבר נודע כי עוד לפני המקרה הראשון, אותו הנער סולק מבית הספר שבו למד, ספק בגלל מעשים דומים, ספק בגלל התנהגות אלימה אחרת, וגם במקרה הזה מנהלת בית הספר לא דיווחה על סיבת עזיבתו לאיש, וכך הוא נקלט במוסד החדש, בלי שאף אחד חשוף לעברו הבעייתי. זה משהו שצריך להיבדק ולהבין אם היה פה כשל ואיפה היה פה הכשל במקרה הזה. הנער עד כה לא זומן לחקירה. במשרד החינוך אמרו כי מדובר באירוע קשה וחמור ושהמשרד מעניק תמיכה וליווי לתלמידה הנפגעת. כעת כשהסיפור הפך לשיחת היום בבתי הספר התיכוניים בעיר, במשטרה ימתינו לראות אם אותו נער פגע בצעירות נוספות.